שלום, שמי אור שקד, ברוכים הבאים לאתר שלי, שקד ארט, ציורי אווירה. www.שקד-art.com. אני עוברת ללשונית גלריה. בגלריה בעצם יש את כל הקולקציה שלי עם אופציות נושאים, פרחים, נוף, אבסטרקט ודמויות. בכל ציור אפשר לעמוד עליו, מעבירים את העכבר ובעצם התמונה גדלה. על ידי לחיצה על התמונה נפתחת תמונה נוספת גדולה יותר. כל ציור שלי מופיע עם סימן מים. לכל ציור מתחתיו יש את שם הציור והמקט שלו. יש דפים נוספים שאפשר לדלג ולראות אופציות נוספות של ציורים. אופציות אבסטרקט, גם יש אופציה נרחבת של בחירה מתוך אבסטרקט, שוב יש עמודים לדילוג בין העמודים. דמויות, יש אפשרות לאופציה לבחירה מול הדמויות. מעבר ללשונית פרויקטים, בפרויקטים בעצם אפשר לראות באיזה תערוכות אני השתתפתי. מעבר ללשונית סרטונים, אני מעדכנת מדי פעם סרטונים בכל מיני דברים אקטואליים. אני עוברת ללשונית אודות, אלה פרטים עליי, על האופן שבו אני מציירת, וכל הפרטים על הציורים אפשר לקרוא. ויש לכם דף צור קשר, אתם יכולים להשאיר פה פרטים ולשלוח לי, זה יגיע למייל הפרטי שלי. יש אפשרות גם לדואר אלקטרוני לשלוח אליי את הצילום של החלל, ואני אחזיר עם הדמיה ממוחשבת. תודה רבה שהקשבתם לסרטון שלי, נתראה בסרטונים הבאים. שיהיה לכם יום מלא צבע.